שלום לכולם, אנחנו פותרים עכשיו את סימולציה 13, פרק 1, זה פרק הכמותי. אנחנו עושים עכשיו את שאלה 20. יש לנו כאן איזשהו סרטוט גיאומטרי כזה, ומספרו לנו את הסיפור הבא. רוני לקח 4 ריבועים זהים, וחיבר אותם לקודקודם כמתואר בסרטוט. אז ככה קיבלנו את הסרטוט שלנו, פשוט חותמים לנו על זה שכל הצורות האלה הם בעצם אותו גודל, זה הכל אותם ריבועים. לאחר מכן, הוא מדד בעזרת סרגל את המרחק מקודקוד A לכל אחד מהקודקודים האחרים. איך נראות בעצם המדידות של רוני? רוני לוקח סרגל ומודד למשל את האורך שמפה לקודקוד הזה, ואת האורך מפה לקודקוד הזה, ואת האורך מפה לקודקוד הזה, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. שואלו אותנו כמה התוצאות האלה יהיו שונות אחת מהשנייה. כאשר נשים לב שכבר המדידות שאנחנו הדגמנו עכשיו לא כולם שונות, כי אנחנו כבר יודעים למשל שאם זה ריבוע, אז הצלע הזאתי, שאני מסמנת עכשיו בכחול, שווה באורכה לצלע הזאתי, אז אלה יהיו אותה מדידה, מקבלת אותו אורך פעמיים. אנחנו מחפשים רק את האורכים השונים שרוני יקבל. הדרך הכי טובה לעשות את זה, זה פשוט למצוא אותם, לצייר אותם על גבי הסרטוט, ולוודא שאנחנו לא חוזרים על עצמנו. כשנראה שמצינו את כל האפשרויות, נדע שמצאנו את התשובה. אז איזה אפשרויות יש לנו? קודם כל, אפשר למדוד את המרחק מקודקוד לקודקוד שמתחתה, זה בעצם אורך של הצלע של הריבוע הקטן. זאת תהיה מדידה אחת. מדידה שנייה תהיה אורך הצלע של הריבוע הגדול. זה לא אותו דבר, זאת תהיה מדידה שנייה כבר. מדידה שלישית שאפשר לעשות זה את האלכסון של הריבוע הקטן. ומדידה רביעית שאפשר לעשות זה את האלכסון של הריבוע הגדול. האם שכחנו משהו? כן, יש עוד מדידה אחת שאפשר לעשות. אפשר ללכת מ-A לאלכסון של המלבן שמתקבל פה. כל שאר המדידות שאפשר לעשות חוזרות על עצמה. אם אנחנו נלך לכיוון השני, נקבל שוב את האלכסון המלבן, כאן. אם אנחנו נלך שוב לאורך הצלעות, נקבל שוב את הצלע הקטנה או הגדולה של הריבוע. אז כאן בעצם סיימנו את הבדיקה שלנו. כמה יצאו לנו? 1, 2, 3, 4, 5. יש 5 תוצאות שונות שאפשר לקבל במדידות, וזאת התשובה הנכונה.